ביץ'! אל תגידי, נו. כפר עליך, אבל אני חצי שעה מחכה לך למטה. אחותי, טוב שלא, אנחנו קובעות ב5, את באה לי ב7, את יודעת שאנחנו נלך עכשיו. יואו, נוסעת שלי. תזוזי ממנו, תזוזי, את יכולה לעבור נתיב. למה את נוסעת על 20 בכביש של 80? נראה לי היינו צריכות ימינה. אבל יש לך תפקיד אחד להיות על הווייז, למה את בוואטסאפ? בזבוז עדיין! ליאור! וואי, אחותי, הוא הפך לקציצה. אחותי, אני שמה עליו במבה, אני אוכלת אותו, מה זה? בזבוז עדיין! איזה חליך, צילת. וואי, אני פותחת לחלון זה קילו. איזה גוזי! פסיכופנית! טסט הדוד שלך? תהיה בינינו. לא עברת באמת טסט חמישי, עברת טסט תשיעי, איך, סידן! פה. אידנצי משנה להם על ההגיע. סומו הטובה. יא בנאייק! איזה מגעילה, עידן! תגידי גם על ההליכון בחדר, כל שעה את עושה שתי קמש? עוד מילה אחת אני בועטת אותך החוצה. יו, את נכנסת הכי גרוע בארץ, מי ניתן לך רישיון לחנות ככה? לא, צובבי שמאלה. צובביץ', בריץ'. עצרי. ישר? אני לא נכנסת! Shimmy yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. וואי, את שרה מה זה יפה אחותי? Shimmy yeah.